על כל ראייה והסתכלות בפני עצמה, מקבל אדם תגמולו, הן לטוב והן למוטב. ועל זה אמר הנביא ישעיה, שאי סביב עינייך וראי כולם נקבצו ואו לך. כי אדם שפוגם עיניו, תכף עובר עליו ולא תטורו אחרי לבבכם. ותכף הוא מיד נברא מזה קליפה גדולה וקשה, וזה הדמות ממש שראה. לאחר פטירתו באים לפניו כל אלו הדמויות ומכים ועונשים, כי אדם אינו נפטר מהם בשום אופן עד שישתלמו ממנו כראוי לו. אבל אם אדם שומר עיניו והיה יכול להסתכל ולהרער ועוצר רוחו ביצרו מלהסתכל ומלהרער, אז בכל רגע, בכל אישה שעוברת, מקיים בזה מצווה, ואז נבראו מזה מלאכים קדושים וטהורים שנקראו עיניים, כמו שכתוב בזכריה, עיני אדוני משוטטות בכל הארץ. ועל זה אמר הנביא, שאי סביב עינייך וראי כולם נקבצו ואו לך, שלא יאבד אפילו פעם אחת שעצרת ונתעכבת מלהסתכל בשביל השם, כולם נקבצו ובאו לך. כי כולם כעדי תלבשי ותקשרם ככלה, וקודם לזה כתוב, מהרו בנייך מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. אתה גרמת להם, כמובן בספרי הקודש על זה הפסוק, כלומר, אתה גרמת לזה שהמחריבים והשונאים שלך ממך יצאו, על ידי פגם העיניים, שאתה פוגם בעיניים, אתה בורא ויוצא מזה קליפות קשות ורעות, ולכן המחריבים שלך והשונאים שלך, הקליפות האלה שנבראו מהמראה האסור שהסתכלת בו, הם עושים לך את כל הצרות ואת כל ההרס והרע. לכן אחי אהובי, חמון על נפשך אומללה, אל תרד לשאול תחתית בשביל הנהת רגע, ותראה מה תוכל להרוויח. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.